אז הטמפרטורות ממשיכות לרדת, והלילה יש עדיין סיכוי לאיזשהו גשם מקומי, למרות שכרגע לא יורד גשם באף מקום. אלה הטמפרטורות 14 עד 15 מעלות מינימום בהרים. הרבה זמן לא היו לנו כאלה טמפרטורות נמוכות, לאורך מישור חוף 18 עד 20, בצפון הנגב 16 מעלות, באילת 24 מעלות. מחר גשמים מקומיים קצת יותר גשום ממה שהיה לנו היום, שוב פעם זה בתפזורת, יכול לרדת בכל אזור. גם מחר קיים חשש משיטפונות, לא כמויות מאוד גדולות, אבל כן ירד גשם מדי פעם. אלה הטמפרטורות, עוד ירידה קלה בטמפרטורות באופן יחסי להיום, 18 עד 21 מעלות בערים לאורך מישור חוף, 23, 24, סוף סוף הגענו לטמפרטורות רגילות ממוצעות לעונה, בצפון הנגב 24 מעלות, באילת 29 מעלות, ועכשיו לתשקיף, זה הדבר המעניין ביותר. מחר מדי פעם אמרנו ירד גשם מקומי, יום רביעי, זה ממש מערכת של חורף שנרגיש אותה כחורף, ירידה דרמטית בטמפרטורות, גשם שירד בעיקר לאורך מישור חוף, קיים חשש מפני הצפות, זה יימשך לתוך יום חמישי, יחלש בהדרגה, וגם ביום שישי עדיין נראה שרידים אחרונים של זה, מיכל. תודה רבה, שרון. תודה.